תמיד עניין אתכם להוביל תהליכים, להוביל קבוצות. זה ממש המקום בשבילכם לבוא, ללמוד, להתפתח, לרכוש כלים ולצאת לשטח. התחום הזה רלוונטי לכל בעל תפקיד. זאת לא השתלמות מן המניין. אמרתי לעצמי, אוקיי, יש כאן משהו שהוא אחר. מסלול שיש בו הרבה תהליכים מקבילים, גם תהליך של למידה מקצועית וגם תהליך אישי. וואו, אני יכולה להגיד שהמסלול הזה נתן לי המון דברים. וכל מפגש חזרתי ככה עם טעם של עוד ורצון של עוד ללמוד ולהעמיק. מה פסגה יכולה לחדש לי? אז באמת הרבה מאוד ידע מקצועי, גם בתוכן עצמו וגם בדרך העברה שלו. הרבה פעמים גם שואלים אותי מה זה ההנחיה ומה זה הכלים של ההנחיה. אז אני חושב שההנחיה זה באמת איזשהו ארגז כלים, מיומנויות, אבל קודם כל גישה. הסביבות היו מאוד מאוד מגוונות ומעניינות. ולקבל המון כלים שהם עובדים קודם כל על קשר בין אישי, בין אנשים בקבוצה. הצעתי שפסגה יכולה לחדש המון. אני חושבת שקיבלתי המון כלים לחיים. הרגשתי שאני חלק מתהליך, מפגש למפגש משתמשים במה שכבר למדנו ומיישמים, שזה נתן לי מקום להתבונן פנימה, לראות איך אני כמנחה, מה אני עושה טוב, מה אני יכולה לשפר, ואני חושבת שהשתדרגתי. הייתה בי המון ביטחון, וטעם של עוד. קיבלתי עולם רחב יותר, מעמיק יותר, התחברתי לקבוצה, וזה היה ממש משמעותי. אני אהבתי מאוד להגיע למפגשים, חיכיתי בקוצר רוח לתאריך ביומן, והתאהבתי בנושא וגיליתי את זה בעצמי, ובעצם זה הוביל אותי גם למה שאני עושה היום. מאז סיום ההכשרה, מעבירה קורסים בנושא של קיימות ברשויות מקומיות. זה לא עוד קורס שעשיתי. התובנות והכלים והדברים שלוקחים משם ממשיכים ללוות אותך. לפעמים אני רואה סוג נניח של התנגדות. אני אומרת, רגע, מה למדתי שם? אני חייבת להשתמש עם הכלים שלמדתי. אלא לדעת, לקחת את הכלי וליישם אותו במקומות הנכונים. איך שנכנסתי הוא מאוד מאוד שונה מעת שיצאתי מהכשרה. עבורי קודם כל זה היה מאוד מהנה ובאמת משהו שחיכיתי לו. ומסתכלת על כל מה שאני עושה עכשיו דרך עיניים קצת אחרות, קצת יותר מקצועיות. יש תחנות בחיים שאני אומרת כאילו הם חובה, ואני חושבת שכל מורה צריך את הכלים האלה. שזה נתן לי המון סיפוק. וכל מפגש באמת היה כל כך מעניין שעשה חשק לבוא לעוד. והמון תודה, ולפסגה שנתנה לי את האפשרות לפתח בקריירה שלי. הייתי ממליצה על הקורס הזה בחום. כי הכלים שאתה מקבל כאן הם כלים כל כך שילושיים, הכי ממליצה. לכו על זה. הצטרפו אלינו, זה המקום בשבילכם.